עיצוב תמונה היא תוכנה גרפית קטנה שמאפשרת לנו לשלב תמונות וטקסטים שונים. נוכל לשנות את הרקע הכללי, להוסיף תמונות, עד 10 תמונות אפשר להוסיף, לשנות לה את הזווית ולהוסיף לה אפקטים כגון של מסכה, ומסגרת. קליק ימני נוכל לשלוט על תכונות התמונה, כגון לבצע פרופורציה. נוכל להוסיף אפקט של אליפסה, לשלוט פה על הזווית, נוכל לשנות לה את המילוי, ולבחור אם האליפסה תהיה מלאה, ולשלוט על עובי המסגרת. ואותו דבר נוכל לעשות על מלבן. נוכל להוסיף טקסטים, לשנות את המילואים השונים של הטקסט, לבחור אם יהיה צל או טקסט על אליפסה, ולשנות את הגופן. קליק ימני ואנחנו יכולים שוב פעם לערוך את תכונות הטקסט. לאחר שסיימנו פה הכל, נוכל לבצע שמירה. שמירת פרויקט תאפשר לנו אחר כך לטעון אותו ולשנות את המרכיבים השונים, כגון את המיקומים השונים של התמונה ולהוסיף תמונות או להוריד תמונות, או לייצא את הפרויקט שלנו כתמונה, לפי פורמט שנבחר. כאשר יצא תמונה תלוי האם התוכנה עשתה רישום כן או לא. במידה ועשינו רישום נוכל לשמור את התמונה בקובץ JPG או PNG, או אם לא עשינו רישום רק נוכל לשמור את זה בסיומת THI.